טוב, אז פנסו, על מה אנחנו מדברים היום? אז אנחנו מדברים על בעצם הקמה של עוד שכבה ניהולית, ובעיקר גם מתי נכון להקים אותה. אז בוא נחזור רגע באמת לממש התחלה של מחלקת פרטנרשיפ. אתה מגיע לשם כשזה רק נולד בעצם, אתם שלושה עובדים, ומה היעדים שמציבים לדבר הקטן הזה שנקרא עכשיו פרטנרשיפ במאנדי באותם ימים? בגדול מגיעים לחדר אחד ומתחילים להגיד, אוקיי, רגע, מה מצופה מאיתנו ברמת הארגון? אצלנו התשובה הייתה קלה, לייצר כסף. ואז התחלנו לייצר ולגרום לדבר הזה לקרות. מצאנו את הנוסחה שעובדת ולאט לאט התחלנו להגדיל את זה. באיזה שלב בצמיחה הזו של הפרטנרשיפ מחליטים, אוקיי, הגיע הזמן להביא טים ליד לדבר הזה? אז אני חושב שאם אנחנו לוקחים את הסיפור שלנו, התחלנו בעצם מפוקוס ריג'ונלי, ואז התחלנו מלהגדיל כמות שותפים, ואז מגיע שלב שאתה אומר, רגע, שותפות מסוימת או אזור מסוים, בוא ניקח את אירופה, שזה מה שאני התחלתי לבנות בחברה. כן. היום סך כל הביזנס שלה כבר לא יכול להיות מוחזק על ידי בן אדם אחד. ואז אתה מתחיל לבנות מהדבר הזה צוות. בשלב הזה שאתה מביא בו טים ליד, בעצם מה ההזדמנות שנוצרת שם? למה זה טוב לארגון, לצוות? אם עד עכשיו לא הבאנו מנהל או מנהלת, אז עד עכשיו האנשים האלה נעלו בוודאות בצורה הרבה פחות טובה. היכולת, זה מושג שנקרא span of control, היכולת שלך לשלוט בכמות גדולה של אנשים היא מוגבלת, ובסוף גם לתת להם דירקטיבה ולעזור להם ביום יום שלהם, אתה מוגבל. אני חושב שקודם כל זה מתחיל בעובד. מהצד השני, מגיע שגם מה הביזנס צריך. בוא ניקח דוגמה. כשנכנסנו למדינה כמו, ניקח את ברזיל, אז התחלנו מיעדים של $500,000 מכל המדינה, לפני אולי 5 שנים. וכשראינו שזה עובד לנו, התחלנו, אוקיי, אחד, להרחיב אולי את הצוות, ושתיים, להגיד, רגע, בשביל להביא עכשיו את $500,000 ל-$2 מיליון, מה עוד חסר לנו חוץ מלעשות מה שאנחנו עושים? וגילינו שחסר לנו יכולת לקבל payments בברזיל, כי מאנדי חברה ישראלית ואמריקאית, ולקבל כסף בברזיל זה דבר מאוד מאוד מורכב. אז כדוגמה, זה משהו הדירקטור שלנו, שמתעסק בריג'ן, דרור, התעסק בו המון. הוא התעסק, כי הוא הבין שבשביל להביא מיליוני דולרים נוספים מברזיל, זה לא רק להביא עוד שותפים. זה כבר לגעת בדברים אסטרטגיים בריג'ן. וזה בסוף מנוהל על ידי שכבה ניהולית בדרך כלל. הצורך העסקי היה מאוד מאוד שונה בכל אחד מהריג'נים. וזה דורש מאיתנו איזה פרסונה שיוכל לתכלל את הדבר הזה ביחד. מה ההשפעה באמת של הבאה מאוחרת מדי של מנהל? אני יכול להגיד לך שאצלנו היה לנו דוגמה, אני לא אגע באיזה ריג'ן, אבל שהתחלנו לראות פתאום שיש לנו צוות שהאסטרטגיה אצלו לא אפויה, בסוף התחלנו גם לראות אנשים שאולי רוצים לעזוב או מדברים על שלא כל כך מתאים להם במאנדי, וכשנכנסנו והרמנו את המכסה מנוע, הבנו שזה צוות שלא קיבל מספיק דירקטיבה, ושם החלטנו להביא מנהל שיהיה ריג'ונלי, יישב בתוך הריג'ן גם, ולא ינועל מתל אביב, וראינו את האימפקט של זה על הגדילה של הצוות אחרי זה קדימה, גם בביצועים וגם נקרא לזה בריטנשן, בצורה הרבה יותר משמעותית. תיקח אותי להתפתחות הבאה של הפרטנרשיפ שמביאה אתכם להחליט, אוקיי, אנחנו נותנים עוד שכבה ניהולית. אז קצת בסיפור שלנו, באמת התקדמנו, הגדלנו ריג'נים, התחלנו לעבוד במודל ריג'נלי, ואז הגענו לזה שלב שהיה לנו הרבה צוותים קטנים בכל מקום, חלקם היו אולי אנשים בודדים או מספר אנשים בודדים, חלקם כבר הגיעו ל10 אנשים ואולי צפונה מזה, ואנחנו מגיעים למצב שאימיה כבר היא ריג'ן שלם, שהעבודה שהתחלנו איתה בצרפת היא כבר שונה לגמרי ממה שהיום אני נדרש לעשות באמירויות לדוגמה, אוקיי? ולבנות אסטרטגיה גם לצרפת, אבל מצד שני גם יודע לבנות אסטרטגיה גם לכניסה או פנטריישן לערב הסעודית, למידל איסט, זה בעצם 2 משימות שונות לגמרי. ואתה שואל את עצמך, האם היום הצוות הקיים, האם היום הכוח אדם הניהולי שיש לי בארגון, יש לו את היכולת ואת הידע לעשות את זה? אבל אני רוצה לעצור אותך פה, כי למה לא להביא עוד צוות? למה אתה צריך עכשיו להוסיף שכבה ניהולית לדבר הזה? אני חושב שזו שאלה מאוד טובה, וקודם כל זה גם אסטרטגיה פוטנציאלית. אבל ברגע שאתה מביא עוד צוות, ואז גם בונה עוד טים ליד, אתה בעצם שוב, אם אני חוזר רגע לנושא הזה של span of control, אתה מתחיל ליצור עוד ועוד ארגונים קטנים, שכבר הם עובדים באיזשהו סט של חוקים או באיזה environment, נקרא לו היום ה-channel או העולם הפרטנרשיפס באירופה ובמידל איסט, והם כבר מתחילים להיות מנותקים באיזשהו רמה אחד מהשני. מצד אחד אתה מרוויח את זה שהם יודעים לפעול מהר ובאמת יהודים
למה שהם צריכים להשיג, מצד שני, איך הם מתחברים לאסטרטגיה הכללית. ואיך כל הדבר הזה מדבר ביחד, פה כבר לבנות עוד צוות לא יהיה מספיק טוב לך. בדיעבד, איך אתה חושב שהיית יכול לזהות מוקדם יותר, שאתם גדלים יותר מדי לרוחב ופחות מדי, כאילו, מוסיפים את השכבה הנחוצה? אני חושב שזה לא משימה קלה, בעיקר כי ארגונים גם היום רוצים להיות פלט, ואנחנו כן מנסים היום לא לבנות שכבה ניהולית כשלא צריך, אבל אני חושב שיש סממנים שאפשר להסתכל עליהם מוקדם יותר. אחד, זה כמה אנשים כבר מנהלים. שניים, הם צריך להבין איך עולם הריפורטינג, עולם הפורקסטינג נעשה. אם תשאל אותי ברגע נתון כמה רבניו אני צפוי להביא את סוף החודש, אם התשובה שלי יותר מעורערת, כי חסר לי מידע שמגיע לי מריג'ן כזה או מצוות כזה, רגע, זה סימן. זה סימן בשבילי להגיד, האם היום אני on top of my entire business, ויש לי יכולת להבין איפה הביזנס שלי נמצא, ולקבל קריאת דופק מהירה. אנחנו, יש לנו איזה מודל שאנחנו עושים כדוגמה, מודל שנקרא Ops Review. בעצם במודל הזה, ברמה הרבעונית, אנחנו עושים review של כל הריג'נים, שכל בן אדם שמנהל עכשיו לדוגמה את גרמניה, או לחלופין את מקסיקו, עולה במשך שעה, ומסביר איפה הארגון שלו היה ברבעון האחרון, ואז לאן הוא הולך, מה התחזית שלו, ומה הפערים המרכזיים שיש לו בארגון. ואתה יכול מהר מאוד לראות האם יש אסטרטגיה, ואם לא, איך עושים שכבר במקום הזה מקבלים אסטרטגיה. לסיום, פנסו, יש לך איזה כמה טיפים באמת לצופה, צופה שתוהה, האם מה שנכון לו עכשיו זה להביא טים ליד, או שהגיע הזמן לתת איזה שכבה נוספת מעליו? יש לך איזה משהו כזה לתת לו לדרך? כן, אני חושב שאפשר רגע, בשביל באמת להבין את זה, צריך לעצור רגע ולהסתכל על שני דברים מרכזיים. אחד, מי הצוות שיש לי ביד ומי האנשים שאני עובד איתם, מה הרמה שלהם, למה הם מסוגלים, ושניים, מה המשימה שאני דורש מהם. כי שני הדברים האלה בסוף זה מה שמשפיע. אם יש לי את האנשים הנכונים, למשימה שנדרשת מהם כרגע לבצע, לא תמיד נדרשת עוד רמה, ויכול להיות שתוסיף עוד מורכבות, ולנו עוד פרסונל להתנהל איתה, אבל הרבה פעמים, יש לנו צוות שהמשימה היא מאוד מאוד גדולה ומורכבת, ואנחנו בעצם סיימים אותו באיזה סטאפ לכישלון, אם לא נביא לו עזרה, פה כבר יש מקום לשקול איך המבנה הניהולי נבנה בצורה יותר נכונה, ואיך אני אולי מביא מישהו בעמדה בחירה יותר, או מישהו שתנהל ארגון גדול יותר, בשביל לעזור לנו לנצח בסוף. מאמן, פנסו, תודה רבה. תודה לך.